טוב, אז מה קורה חברים? כאן זה עוד סרטון של היום, ואתם הולכים, ואני הולך להראות לכם היום איפה נמצאת הוולט הסודי בסייניסאפט. לפני שתתחילו, אל תשכחו לעשות לייק וסאבסקרייב, תהנו מהסרטון. טוב, סייניסאפט זה פה, ואנחנו הולכים לקפוץ לשם. טוב, תמשיך לקפוץ, נוכל להסתכל כמה מקומות חדשים בצ'פטר 2 סיזן איך, בעצם סיזן 2 צ'פטר 6. אני רואה את זה אבא. רגע, אני רוצה תראה, אני כמעט בלתי נראה עם זה. כן. צריך לסובב את הגלגל, ואתם עוברים לגלגל שפה, סובבים, הולכים לפה, סובבים את זה, ונפתח לכם את הסרט. טוב, הבנתם? זהו אבא. זהו, זה סוף הסרטון, אני מקווה שנהנתם.